שלום רב. לסבי ישנה חצר ועץ אחד מופלא בה. אין כמוהו בעולם, כך אומר לי סבא. לא פירות עליו צומחים, כי הרי ממילא הפירות סופם לרכב. מי צריך את אלה? זהו עץ של כוכבים מאירי עיניים, שם צומחים הם וגדלים כמו על השמיים. כשמראים לו תפוחים, כל תפוח דוב הוא, הוא כותב את כוכביו ואומר, מה טוב הוא. הוא אוסף את כוכביו ויורד העירה ביריד למכור אותם 10 בלירה. בואו, בואו אנשים, זוהי שעת הכושר. כוכבים תקנו בזול ותסקו באושר. וקהל גדול סביבו צוחק ומתבדח. סבא, למה לא תמכור גם חצי הריח? וכולם קונים חוטפים, גזר, צנון ואורז. אבל חופן כוכבים, לא תודה, אין צורך. מסתכל בהם הסב ונפשו נרגשת. עיניהם ודאי עברות ואוזנם חרשת. הביתה שבו עם סלו בלא טיפה של עצב, האוצר נשאר אצלו ואצלם הכסף. בשיר הנפלא הזה של לייב מורגנטאו אני בוחר לפתוח את נושא הכוכבים במסגרת פרשת בראשית, במסגרת יסודות האמונה התבונית. ובשיר הזה אנחנו רואים הנגדה בין החומרנות, בין הכסף, בין מה שאנשים רואים כעיקר, כן? לבין הכוכבים שמביאים עושר, שהם הערכים, שהם הדברים המופשטים, הנעלים, המנוגדים לחומרנות, לכסף, למיידי, לעכשיו, כן? שהם משהו מעבר למציאות הרגילה, משהו שלא נמדד בכסף, שנמדד באושר, שנמדד באושר באלף ולא באושר בעין. ולאחר שאברהם, עדיין בלי, לא אברהם אלא אברהם, כן, פודה את לוט משוביו אצל מלכי הצפון, מלך שנער, שיש טוענים שזה סין אור, כן, אבל זה רשום באור, כלומר אורו של הירח וכדומה, מלך אל שר, מלך אילם ומלך גויים, במלחמתם, בארבעת מלכי כיכר הירדן, הם מלכי סדום, אמורה, אדמה או אדמה, כן? וצבועים, נרשם כי היה דבר יהובה, לא אלוהים, כן? דבר יהובה אל אברהם במחזה, והוא אומר לו, אנוכי מגן לך, אתן לך שכרך רב מאוד. ואז אברהם אומר לו, תשמע, מה תתן לי שכרי? אני הולך הרירי, ומי שירש אותי הוא מנהל משק ביתי, דמשק אליעזר. ואז יהובה אומר לו, לא, לא הוא יירש אותך, כי אם אשר יצא ממאיך. ואז נאמר לו במחזה את אחד המופעים הידועים ביותר בתורה, וכך נאמר, ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, וו, סמך, פי, רש, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. ואז נאמר שוב פעם, ויאמר, כי לא משחיל את המשפט, ואז נאמר, ויאמר לו, כה יהיה זרחה, באמין ביהובה ויחשבה לו צדקה. והמחזה הפנטסטי הזה שאברהם יוצא, כן, שאברהם מוצא, לא נאמר שהוא יצא החוצה, אלא ויוצא אותו החוצה, כן, החוצה, אומר לו, הבט השמיימה, תסתכל על הכוכבים, תספור אותה, אם בכלל תוכל, ואומר לו, כה יהיה זרחה, כן, המופע הפנטסטי הזה, פורש ביהדות, כן, כזרחה, כלומר, כבני ישראל שיצאו לך, וזאת המשך לחלום יוסף, עודות 11 כוכבים, כן, שזה 11 אחיו, שמשתחווים לו עם השמש והירח, ואנחנו יודעים שגם השמש וגם הירח עם כוכבים, כן, וכדומה. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל בני העם היהודי, לא לפני 2000 שנה, אלא בימינו, מדובר בכ-13 מיליון איש. ואם אנחנו מסתכלים על המוסלמים, כן, הם שגם מתייחסים כצאצאי אברהם, כי לאחר אותו מחזה, מי שנולד, זה ישמעאל בן הגר, ולאחר מכן יצחק בן שרי שהופכת לשרה, כן. אז אנחנו יודעים שיש כ-2 מיליארד מוסלמים, כן, אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים על הנוצרים שרואים את עצמם כממשיכי ישראל, כן, כישראל החדשה וכדומה, כן, אז אנחנו רואים שיש כ2.5 או משהו כזה מיליארד נוצרים, כן, וכדומה. נו, ואם אנחנו רואים את כל האנושות, גם אלה שלא מאמינים בדתות המונותאיסטיות, אז אנחנו רואים משהו כמו 9 מיליארד בני אדם. ובכן, כאשר הקדמונים הסתכלו על הכוכבים, מן הסתם הם יכלו לראות טוב יותר מאשר בימינו, אבל הם לא יכלו לראות יותר מכ-1,000 כוכבים, משהו בסגנון הזה. ואם נחשוב שהם חשבו, כמו שחשב ג'ורדנו ברונו לאחר קופרניקוס, בלי שהוא היה מדען וכדומה, אלא מבחינת שכל ישר, כן?
שיש המון כוכבים, כפי שהיוונים חשבו על האטומים, כן? הרי אנחנו יודעים שלאחר ג'ורדנו ברונו, שסבר שמעבר למערכת השמש, שבה כדור הארץ ועוד כוכבים, כפי שקופרניקוס הוכיח, כן? סובבים סביב השמש, מעבר לאותה מערכת של השמש והכוכבים שסביבה, יש עוד הרבה מאוד מערכות שמש, והוא סבר זאת על פי שכל ישר וגורלו הרב אמר. אבל במאה ה-18 ניצת ויכוח מעניין מאוד, בין מלומד בריטי בשם מרשל, שהוכיח שאכן מערכת השמש היא חלק ממערכות נוספות, היא חלק מהרבה מאוד כוכבים נוספים שמצויים בתוך קבוצת כוכבים אחת, שהוא סבר שהיא היקום כולו. אבל לעומתו, הפילוסוף הגדול, עמנואל קאנט, סבר אחרת. ראשית, הוא טבע את המונח גלקסיה, כן? שמקורה במילה היוונית גלט, כן? מפני שהוא התייחס לשביל החלב, הגלקסיה, שבה נמצאת מערכת השמש. אבל עמנואל קאנט סבר, בדומה לפילוסוף ג'ורדנו ברונו, אבל יותר מתקדם, שיש אין ספור גלקסיות מעבר לגלקסיית שביל החלב. והוויכוח הזה נמשך כ-100 שנה, עד שבשנת 1920 או בסמוך, הוכיח האסטרונום הבל, כי אכן עמנואל קאנט צדק, וישנם אין ספור גלקסיות מעבר לגלקסיות שביל החלב שבה נמצאת מערכת השמש. אבל מעבר לכך אנחנו יודעים שבגלקסיות שביל החלב ישנם מאות מיליארדים כוכבים. לא 13 מיליון, לא 2 מיליארד, לא 2.5 מיליארד, לא 9 מיליארד, אלא מאות מיליארד כוכבים. אבל מעבר לזה אנחנו יודעים שישנם קבוצות של גלקסיות שישנם בהן מאות מיליארדים כוכבים, כלומר שהם מסתובבים סביב איזשהו מרכז כובד אחד. בקבוצות הגלקסיות ישנה גלקסיות מבודדות ועד עשרות גלקסיות, שבאותן קבוצות אותן גלקסיות סובבות סביב מרכז כובד אחד. אבל בכך זה לא מסתיים. היום אנחנו יודעים שישנם גם צבירי גלקסיות. מה הם צבירי הגלקסיות? צבירי הגלקסיות הם כמה קבוצות של גלקסיות, כלומר בין עשרות לבין מאות גלקסיות שסובבות סביב מרכז כובד אחד. ואם חשבתם שבזה נגמר העניין, הרי טעיתם. ובכן, אנחנו יודעים היום שישנם גם צבירי על של גלקסיות, כלומר כמה צבירי גלקסיות שמסתובבים סביב מרכז כובד אחד. כלומר אנחנו מדברים כאן על אלפי גלקסיות שבכל אחת מהן יש אולי מאות מיליארדים כוכבים שמסתובבות סביב ציר אחד. חשבתם שבזה זה נגמר? לא, בזה זה לא נגמר. מסתבר שישנם גם קירות גדולים של גלקסיות. מה זה קירות גדולים של גלקסיות? זה קבוצות של צבירי על, כלומר של טריליונים גלקסיות שמסתובבות סביב מרכז כובד אחד, כאשר עד 2013 ידעו על קיר גדול בשם סלון, שהאורך שלו היה כמיליארד שנות אור, כן? אבל ב-2013 גילו קיר אחר שקראו לו כתר הרקולס הגדול, שבו האורך של אותם טריליוני גלקסיות שמסתובבות סביב מרכז כובד אחד הוא מיליארדי שנות אור. והמלומד קארל סגן סבור שבזה זה לא נגמר. כלומר, גם אם אנחנו יודעים על יקום, על היקום שבו אנחנו נמצאים, שהגודל שלו הוא כ-46 מיליארד שנות אור, למה? מפני שאמנם היקום הזה חל מן המפץ הגדול למעלה מ-13 מיליארד שנה לעבר, אבל הוא הולך ומתפשט, ולכן גודלו כ-46 מיליארד שנות אור. אבל אותו מלומד טוען, אוקיי, בזה זה לא נגמר, יש עוד הרבה יקומים חוץ מהיקום הזה, וכו וכו וכו. ובכן, העניין הזה לא כל כך מסתדר עם ההקבלה כפי שהובנה בין מספר הכוכבים לבין זרעו של אברהם. כפי שאנחנו נראה בהמשך השיעור, הוא מסתדר ועוד איך מסתדר. ובכן, מה רשום לנו בבראשית א' בעניין המאורות? מה שרשום לנו בחלק השני של העניין הזה, בחלק המעשי, הוא שאלוהים עושה את המאורות. ואיך הוא עושה את המאורות? ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול הגדל לממשלת היום, ואת המאור הקטן או הקטן לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ואת הכוכבים, ויתן אותם ברכי השמיים להאיר על הארץ. ובכן, הכוכבים נבדלים כאן מהמאור הגדול או הגדל, שהוא לממשלת או למשל או כן, היום, ומהמאור הקטן או הקטן, שהוא לממשלת הלילה. הם משהו אחר. מהו אותו משהו? למה הכוונה כאן ביסודות האמונה התבונית? אני אדרש בשיעור הזה.